טוב, חברים. אהלן, חברים, מעניינים. כאן אלעד אדר. אריה טוקר. ואנחנו פה להסביר לכם על מה הולך להיות כנס לגדל אריה. מתי התחלנו את הכנס הראשון? לפני כמה שנים? וואו, אני חושב שלפני איזה 6 או 7 שנים. וכבר אז הבנו, אחרי כמעט 30 שנות ייעוץ מצטברות, שבסופו של דבר ההבדל הגדול ביותר להצלחה של בן אדם בעסקים, זה מי שמסתכל עלינו כרגע. איזה תכונות חשובות למצליחן? אני חושב שיש שתי תכונות עיקריות שאנחנו כמובן גם נדבר עליהן בכנס. התכונה הראשונה זה התמדה. מאוד מאוד חשוב. אני חושב שהתמדה היא שם המשחק בהרבה מאוד מהמקרים. אנחנו רואים אנשים מאוד מבטרים מאוד מהר היום. והדבר השני זה עבודה קשה. אבל כולם רוצים לברוח מזה, נכון? כן, מנסים למצוא קיצורי דרך, מנסים לקנות כל מיני פתרונות תוכניות, כסף, הבטחות שלא עובדות. חברים, תראו. במהלך השנים למדנו מה עובד ומה לא עובד, ראינו שני אנשים שמתחילים, יש לנו סיפור ידוע על, אני חושב, יונתן ורון, נכון? זה הסיפור, כן, שהתחילו פחות או יותר באותו זמן, אחד עשה אקזיט, מכר את העסק שלו וחי באוסטרליה, והשני כזה נאבק כל הזמן, ושניהם עברו את אותה דרך, ובסופו של דבר אנחנו רוצים לשתף אתכם בכל הפעולות המוצלחות של מה גורם לאנשים באמת להצליח בצורה יוצאת דופן. הכנס יהיה ב-20 לספטמבר, יום שישי הקרוב, משעה 9 עד שעה 1, לא כל אחד יכול להרשות לעצמו. 97 שקלים. כולל מע"מ. כל מה שצריך לעשות זה להירשם ואנחנו נראה אתכם שם. יאללה, תגיעו, אוהבים אתכם. ביי ביי. ביי.